אני נמצאת בפייסבוק ואני רוצה לשתף שיר או סרטון שאני רוצה לשתף עם החברים שלי, אני אפתח כאן למעלה כרטיסייה נוספת, כרטיסייה חדשה, ואבקש את יוטיוב. Enter לאישור פעולה. אני אכנס לאתר של יוטיוב ואחפש עכשיו שיר שמוצא חן בעיניי. למה את לא נכנסת ישר לאתר? למה את פותחת כרטיס? אני לא רוצה לאבד את פייסבוק, אני רוצה שיהיו לי שניים. אני הולכת לשיר שמצא חן בעיניי, מקליקה עליו קליק אחד, אני לא צריכה לשמוע, אני מקליקה עליו קליק אחד, ועכשיו את שורת הלינק, את שורת הכתובת, אני מסמנת כדי שהיא תהיה כחולה, כדי שכולה תהיה מסומנת, קליק ימין, אני מבקשת העתק. ועכשיו השיר אצלי ביד, אני חוזרת לפייסבוק, וכשהוא שואל על מה את חושבת, נכון, אני יכולה להקליד על מה אני חושבת, אבל אני יכולה גם להקליק קליק ימין, ולבקש הדבק. שתי שניות, השיר יופיע, הקליפ יופיע, שימו לב שכאן יש פליי. לא כתבת כלום חוץ מזה. חוץ מזה. פליי, ולסיום? פרסמי. כל החברים שלי עכשיו יראו את השיר שפרסמתי.